ברוכים. בערב המרגש הזה, שמשיק את הספר המאגד 50 שנות עשייה ציבורית של אבא בשדה הציבורי והמשפטי, בחרנו להדגיש ערך מרכזי שעליו חונכנו מילדות, ועבר אצל אבא כחוט השני בכל תחלותיו המקצועיות. אני חוזרת פה על מה שכבר נאמר, אבל זה לא תיאמנו מראש. כל מי שעבר ברחובותיה של קריית שמואל, רסקו וקטמון הישנה, מכיר היטב את המחזה של אבא, מהלך בשבת בבוקר או בימי חול בדרך לבית הכנסת, ובדרך מרים זבל שאנשים נוטים להשאיר אחריהם ברחובות. כשהיינו ילדות, קצת הסתייגנו מהמנהג הזה, אך מעולם לא יכולנו לזרוק פסולת מחוץ לפח. הדוגמה שקיבלנו בבית פשוט לא אפשרה לנו לעשות את זה. הכנתי את הדברים, גילוי נאות, לפני חודש וחצי במועד המקורי של הערב, אז פרשת השבוע הייתה בחוקותיי. הפרשה שחוטבת את חומש ויקרא ונפתחת במילים, אם בחוקותיי תלכו. מדרש רבה מתעכב על השאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא מדבר בלשון שייכות, חוקותיי, החוקים שלי. ניתן היה להגיד חוקי ולא בחוקותיי. והמדרש מסביר, אמר רבי אלעזר, בנוהג שבעולם, מלך בשר ודם גוזר גזרה, אם רצה לקיימה, הרי הוא מקיימה. ואם לאו, סוף שהיא מקיימה על ידי אחרים. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, אלא גוזר גזרה ומקיימה תחילה. גוזרים את זה מהפסוק, מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלוהיך, אני השם. אני הוא שקיימתי מצוות עמידת זקן תחילה. המדרש מסביר לנו שמלך בשר ודם יכולה לחוקק חוקים, ואם ברצונו לקיימם הוא יכול, ואם לא, הוא לא מקיים. לעומת זאת, הקדוש ברוך הוא קודם כל מקיים את החוקים, ואז הוא מצווה עלינו לקיימם. המדרש מתייחס למצוות והדרת פני זקן, שמיוחסת על פי רש"י לביקורו של הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו, לאחר שעבר ברית מילה. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. רש"י מספר לנו כי זה היה ביקור חולים, לאחר שאברהם נימול בגיל מאוחר, וכי ההדגשה על הישיבה באה להראות לנו שהקדוש ברוך הוא עמד בזמן שאברהם ישב, הקדוש ברוך הוא בעצמו קיים את מצוות מפני שיבה תקום. דוגמה נוספת לדוגמה אישית היא במצוות השבת. אנו למדים כבר מהפרקים הראשונים בספר בראשית כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כולו בששת ימי המעשה ונח בשבת. וכך גם אנו מצווים לעבוד כל ימי השבוע ולנוח בשבת. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו כי לפני שאנו דורשים דברים ואמות מידה חוקיות ומוסריות באחרים, עלינו לדרוש אותם קודם כל מעצמנו. אבא שמרבית חייו שימש כאיש חוק ומשפט, גוזר קודם כל על עצמו את החוקים והמשפטים ואף למעלה מכך. הוא מציב לעצמו פעמים רבות סטנדרט חוקי ומוסרי גבוה יותר, על מנת שלא לכתוב ולשמש דוגמה אישית בכל דרכיו. פעמים רבות, כאשר הוא מתלבט בעניין מוסרי, ערכי, הניצב לפתחו, הוא מתייעץ עם אמא, המסמלת עבורו ועבורנו אף היא מופת ליושר וצדק. בפסיכולוגיה משתמשים הרבה במונח מודלינג. על מנת להנחיל לילדים ערכים, אתה צריך לשמש להם מודל ודוגמה לאיך אתה מתנהג. בפרספקטיבה בוגרת, כאשר כולנו, אני מדברת על החיות שלי, היום נשים בוגרות ואימהות, אנחנו יכולות להעיד כי קיבלנו מודל של ערכים, ציונות, יהדות, אהבת אדם, שמירת חוק, עשייה ותרומה למדינה. בעניין זה אני לא יכולה שלא להזכיר את שרי אחותי, זכרונה לברכה, שבשנותיה הקצרות הייתה אף היא לוחמת צדק וזכויות אדם. עכשיו נקשר לפרשת השבוע הנוכחי. אז הפרשה הנוכחית זה פרשת בלק. בלעם מתבקש על ידי בלק לקלל את עם ישראל, אך בפיו יוצאות פרחות במקום קללות. בפסוקים נאמר על עם ישראל, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מדוע עם ישראל לבדד ישכון? על פי הרב יונתן זקס, זכרונו לברכה, העם היהודי ייחודי ושוכן בדד, בכך שהוא יכול לחיות על פי קוד מוסרי משלו, להפגין אומץ ולהיות שונה וללכת שלו בדרך המלך. העם היהודי היה עם אפילו לפני שהייתה לו מדינה, וכוחו טמון לא בלאומיות שלו, אלא בחברה מיוסדת על צדק וכבוד האדם. החינוך שקיבלנו בבית היה בדיוק כזה, קוד מוסרי חזק, שלא נופל גם במחיר של להיות שונה. בעידן שבו מנהיגנו לא תמיד מהווים אות ומופת לדוגמה אישית, לא נכביר במילים, וערכים אלו כל כך חסרים, נראה כי אבא מסמל דור אחר, שערכים אלו היו כנר לרגליו. גם היום אבא לעולם לא מהסס להביע את דעתו בנושאים שונים ולעיתים נפיצים, אפילו שהיא לא תמיד פופולרית. אנו מאחלות לך אבא, שהספר אומנם מאגד ומסכם בתוכו 50 שנות עשייה, אך עדיין לא מסכם אותך ואת כל העשייה שלך. יש עדיין הרבה שדות חברתיים וערכיים לפעול בהם, ואנו יודעות כי יש בך את הכוחות להמשיך לעשות כדי שכולנו נחיה בחברה טובה יותר. זהו, תודה רבה וערב טוב.